אמ, אני רוצה להגיד משהו. אמ, החברה הכי טובה שאהבה אותי, שלא יודעת מה עובר עליה בזמן האחרון, אבל היא חסמה אותי בפייסבוק, ושקוראים לה אוקסנה, שהיא חסמה אותי. אז אני מבקשת ממך, אוקסנה, עכשיו זה סרטון שאני מכינה לך. סרטון שאני אגיד לך שבבקשה תחזירי אותי לפייסבוק, שנדבר, נעשה צחוקים, וגם בסקייפ נעשה צחוקים. אם תאשרי אותי או שתוסיפי אותי לסקייפ ולפייסבוק, אז אני אומרת לך, ותחשבי על עופר שכטר, שאת אוהבת אותו, שאת אומרת שהוא פולשון רצח, ו... ובלה בלה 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 בלה. סתם. אני פשוט עושה צחוקים, אז עזבי, אני משתעממת. אבל מחר אני הולכת להסתפר בבוקר, איזה כיף, להסתפר לבוקר, איזה כיף. עכשיו אני אטרוף את מי שבא לי. כן, כן, אתה. אני רואה אותך, כן, כן, אותך נטרוף. אוקיי, ואני רוצה עוד משהו להגיד להרבה אנשים. אז לגברת, סליחה רגע, זה מצחיק אותי אבל, אה, לגברת שיבנה מויאל, אז יש לי להגיד לך, שנייה, זה מצחיק אותי, יש לי להגיד לך, ש... לא, זה פשוט מצחיק אותי, אל תשימו לב אליי, זה מצחיק. אז יש לי להגיד לך, אה, סליחה, מה השעה? יא דפוק, לא, מה השעה? יא דפוק, מה השעה? לדוד משה הייתה חווה, איה, איה, אה! סליחה, אפשר לדבר עם אסף לוט? כן, אסף לוט. אני אעשה לך עוד בידור, שתצחקי, עוד הרבה צחוקים. אז גברת סיוון, עכשיו את תראי את הסרטון הזה ותתחילי לצחוק. אוקיי, זה הולך ככה. מה עוד אני אגיד לה? מה עוד יש לי להגיד לה? שבבוקר תראי את הסרטון הזה ותתמוגגי מצחוק. הבחורה לא מבינה שלא רוצים אותה, או שבעצם הבחורה לא קולטת שלא רוצים אותה. גברת סיוון, שמי, מה אני יכולה להגיד לך? ששש ילדים, ששש. זה מה שאת אוהבת, זה... מה יש לי עוד להגיד לך? שמחר אני הולכת להסתפר. את רואה את המיקרופון הזה שאני מדברת איתו? את רואה את זה? רוצה לדבר ממנו? רוצה? אז אם את רוצה, אז תני לייק, ו... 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 אמ... אמ... טם.
סליחה, אני התעטשתי כרגע, סיוון. יש לי פה איזה מנורת אור, שאם אני מסתכלת עליה אני עושה אפצ'י. זה כמו שמש בחוץ, אבל לא, זה מנורת אור, שאם מסתכלים עליה עושים אפצ'י. גברת סיוון, גברת מזמזל, איך שאת קוראת לי. אני מבקשת ממך מחר לקום מוקדם. אם את לא תקימי מוקדם, אז את תקבלי עונש מהמורה דנה אלעזר. הבנת? ושלא תאחרי לבית הספר, הבנת? טוב. עכשיו, גברת דנה אלעזר, המורה שלך, אומרת לך, לא להגיע מאוחר לבית הספר, ולהכין שיעורי בית, הבנת? להכין שיעורי בית ולא לאחר לבית הספר, ולהגיע להסעה מוקדם. טוב? סיוון. טוב, חברים, חברות, יקרים, יקרות, כאן הייתי לזרדנה. אז אם אתם חושבים שאני מצחיקה, אז תנו לייק. טוב. בלה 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 פו טו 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 פו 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 פו. המיקרופון עובד? כן. פו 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 וואו וואו. אני השתגעתי, אני משתעממת, אני רוצה לעשות צחוקים. אז אם אתם חושבים שאני כמובן דנה אלעזר, אז אני גידי, את בא לפה הרבה? כן, למעלית. טוב, עד כאן הייתי דנה אלעזר. אם אהבתם, תנו לייק. אם לא אהבתם, אז תעשו ככה. טוב, תעשו אהבתי. אהבתי בפייסבוק. טוב. תודה לחברים, לחברות, שתמכו בי, שעזרו לי, שבאו אליי וזה. תודה רבה. ותתמכו בי, אוקיי? תודה רבה ויום נעים ובוקר טוב. עכשיו כבר בוקר, אז בוקר טוב שתו נס על הבוקר, לא לשכוח. אז קומו מהמיטה, שימו שירים ותתחילו לרקוד. אז גברת סיוון, שאת קמה מהמיטה שאין לך היום בית ספר, אז אני מבקשת ממך לקום, לאכול, לשתות נס ולהתחיל לרקוד. לקום על הרגליים, יאללה. לקום על הרגליים ולהתחיל לרקוד. יופי! אז תתחילי לקום, לאכול ולשתות נס, כי זה הכי חשוב. אז תתחילי לרקוד ולעשות יופי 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 יופי. And sing in the wind, just singing in the wind. My blood is shining, I got happy again. I'm singing and dancing in the wind. את ההמשך את יודעת את המילים, אז גברת סיוון, תתחילי לקום מהמיטה שלך, גברת מזמזל, תקומי, תאכלי, תשתי נס, ויום נעים, שבוע טוב לגברת סיוון. ביי, אדיוס, פקה, פקה.
פקה, פקפוע. זה היה מצחיק, זה היה מצחיק, זה הצחיק אותי פשוט, אני דרשני, מצחיק אותי, אני דרשני, לא להתייחס, לא להתייחס. טוב, שבוע טוב סיוונוש, וביי ביי, נתראה, ביי ביי, ביי ביי סיוון. לא לשכוח לקום, לאכול ולשתול ולהתחיל לרקוד. לקום על הרגליים, יאללה, לקום, כבר בוקר. תתעוררי כבר, את צריכה כבר לשתות, לאכול ויאללה, לרקוד. לקום על הרגליים, יאללה. לעשות שמח. אז ביי ביי, ביי ביי, להתראות. פקה, אדיוס, פקה. ביי ביי. תני לייק, תני לייק אם אהבת את השיחה מה שעשיתי בבלוג שלי. אני אומרת שזה בלוג, אבל תגידי איך שאת רוצה, בעיקר ביי ביי. ביי. ביי.